ימלא גבורות ישראל אותנו מימנה, הן בכל דור יקום הגיבור גואל שמע בימים ההם. לפני שנים רבות, כשבית המקדש עוד היה קיים והכהנים היו עובדים בו בכל יום ויום ומדליקים את הנרות במנורה, הגיעו היוונים לארץ וכבשו אותה. הם הגיעו עד לבית המקדש אשר בירושלים. היוונים לא האמינו באלוהים כמו היהודים, הם לא שמרו שבת, לא שמרו כשרות, ולמלך שלהם שקראו אנטיוכוס, הוא רצה שכל היהודים יהיו כמו היוונים, ולזה היהודים לא הסכימו. אני אנטיוכוס, המלך של היוונים. אנחנו לא מאמינים באף אל, לא באל של היהודים ולא באף אלוקים. הגענו לארץ ישראל, לבית המקדש שהוא מלא זהב. אני רוצה את הזהב הזה, רוצה אותו. יוונים, לוחמים שלי, תלכו לבית המקדש, תביאו לי את כל הזהב. תלכו! היוונים נכנסו לתוך המקדש, שברו דברים, לקחו את כל הכסף והזהב וטימו את כל השמנים, לקחו את כל הכסף והזהב והעמידו במקום מנורת הזהב פסל. אדוני המלך, כן. עשינו את מה שביקשת. כן? כן. הרסתם את בית המקדש? כן. טימאתם אותו? כן. לקחתם את המנורה? לא. אתה מה זה משנה? טימאתם את השמנים? כן. מצוין. עכשיו מה שצריך זה ללכת בכל רחבי המדינה, להטיל גזרות על יהודים. אסור ברית מילה, אסור ללמוד תורה, אסור להתפלל, רק לעבוד לפסל. מובן? כן. תלכו בכל רחבי המדינה ותפיצו את זה. טוב, יאללה, קדימה. יאללה. אחד הפקידים היוונים שהמלך אנטיוכוס שלח נשלח לעיר מודיעין. בעיר מודיעין ישבה משפחה של כהנים מכובדים מאוד. לראש המשפחה קראו מתתיהו הכהן. ולבניו, 5 בניו הצדיקים שלא יכלו לעבוד יותר בבית המקדש, נאלצו לעבוד בשדות, בכרמים ובבוסתנים, וללמוד תורה בביתם עם אביהם. אומרת לנו התורה הקדושה, בספר שמות היא כותבת לנו שעם ישראל צריך לעמוד איתן ולשמור על התורה בכל מחיר. כן, יהודה בני. מה זה ויאמר? או, איזו שאלה. סתרי תורה. ויאמר זה שהוא אמר לו. השם אמר לו. הוא אמר לו. שימו את פקודת אנטיוכוס לכל היהודים. אסור לכם לעשות ברית לתינוקות, אסור לכם ללמוד תורה, אסור לכם לשמור את השבת, אסור לכם להתפלל על השם. ועכשיו תיגשו הנה והשתחוו לפסל. הפסל הובא לכיכר העיר המרכזית כדי שכל היהודים ישתחוו אליו. אוי ואבוי! לא יהיה כדבר הזה! מי להשם אליי! בניי! בניי, התגודדו! ואספו סביבי, בניי! לא נוכל להישאר פה וללמוד תורה! היוונים גזרו עלינו מוות או כליה, ולכן נצטרך לברוח למערות ושם ללמוד תורה בסתר. קדימה, בואו נברח! אחריי!
אנחנו צריכים להתחזק, ללמוד תורה, להתעלות רוחנית, ורק כך ננצח את היוונים. רק כך. אני עומד למות תכף. אני כבר לא צעיר. אני צריך מישהו שימשיך את דרכי ויוביל את המרד נגד היוונים. אבל מי זה יהיה? מי? הבן הגדול של יהודה המכבי. הוא חזק, הוא גיבור, הוא חכם והוא עובד השם. אני אבחר בו. יהודה בני, גש הנה. תכרע ברך יהודה. יהודה, אני רוצה שאתה תוביל את המרד נגד היוונים. אתה תוביל למען מלכות ישראל השלמה. עלה והצלח יהודה. נלך לקרבות. נלך להשם אליי. אנחנו אנטיוכוס שמע על מה שקרה בעיר מודיעין וכעס מאוד על זה שהיהודים לא רוצים להתייוון. אני עצבני! היהודים האלה לא רוצים להתייוון! לוחמים, תיקחו את כל הצבא ותלכו להילחם ביהודים ותכריחו אותם להתייוון! מובן? מובן! שמע שאנטיוכוס אוסף את כל החיילים שלו להילחם ביהודים, ולכן אסף את כל היהודים לתפילה והכנה למלחמה. אחיי, הרגע שלנו הגיע. הרגע שלנו הגיע. אמנם הם אולי הרבה, אולי יש להם כלים חזקים, אולי יש להם פילים, אבל דבר אחד אין להם ויש לנו. לנו יש את הרוח, לנו יש את הקדוש ברוך הוא ששומר עלינו. אנחנו נעשה ככה. להוריד חרבות, אנחנו נכנסים אל הקודש.
אנו נכנסים לקודש להכניס חרבות פנימה, חברים. וואי. מה קרה? חייבים לסדר. מה קרה? מה הם עשו? חבר'ה, לסדר. צריך לסדר. בית המקדש. כל היהודים עלו לבית המקדש והקימו אותו מכל ההריסות שהיוונים השאירו אחריהם. הם ניקו, שפצו, הוציאו את הפסל מבית המקדש ושמו את המנורה. תביאו את המנורה. לאחר שסיימו לנקות ולסדר, יהודה המכבי הכריז על חנוכת המזבח מחדש, לאחר שיוונים הרסו וקלקלו הכל. זהו, סיימנו לתאר את בית המקדש. זהו יום גדול ושמח לכולנו. היום, כ"ה בכסלו. אחיי היהודים התאספו והקשיבו. חייבים לחגוג את זה. חייבים לחגוג את המאורע. נלך כולנו, נלבש בגדי חג ונחזור לכאן כדי לחגוג ביחד עם כל בית ישראל, עם כל עם ישראל, את היום הגדול הזה. יום טהרת המקדש והשבת העבודה לבית מקדשנו. לכו ולבשו בגדי חג. אז לבשו כל היהודים בגדי חג והתאספו לחנוך את בית המקדש מחדש אחרי החורבן שהיוונים עשו בו. אבל פתאום כשהיהודים הגיעו לבית המקדש הם שמו לב שאין שום שמן טהור, מכיוון שהיוונים טימו את כל השמנים שבבית המקדש. אין בו שמן. יהודה, תראה מה מצאתי. מה? פח שמן. מה זה? כאן שמן פח. אני לא מאמין. וזה לא היה טמא? לא נראה לי. וואו, איזה נס. איזה מדהים, מצאנו פח קטן של שמן שלא טומא בידי היוונים. איזה נס. אוי, הוא ממש קטן. עד שהיהודים מהגליל יביאו שמן חדש, זה ייקח 8 ימים. לא נורא, יהודה, לפחות נדליק את זה. זה הספיק רק ליום אחד. נדליק היום ונמשיך לחפש. זה מה שנעשה. נתאספו נא ונדליק. חברים, זהו יום שמחתנו, יום הניצחון על היוונים. אל תבכה, אחי יונתן, תשמח. אז הדליקו היהודים את המנורה בשמחה גדולה, אבל עם חשש גדול שלא יהיה להם עוד שמן לימים הבאים. בכל יום ויום הגיעו יהודה ואחיו לבית המקדש בחשש למצוא את המנורה כבויה, אך בכל יום ויום הם מצאו את המנורה דלוקה. יואו, איזה נס! איזה יופי! ממש איזה נס! כך בכל יום ויום משמונת ימי החנוכה הם מצאו את המנורה דולקת. Bye.